לשנות אותה בדרכים אחרות. מנהיגות משנה מציאות להובלת שינוי בחברה הבדואית. אנחנו מדברים על הנחת אבן הפינה של כפר הנוער הבדואי הראשון מסוגו. אז תכף ננסה להבין מה זה אומר הראשון מסוגו, מאיזה סוג, ועל מה חולמים באמת הצעירים הבדואים. איתנו שניים, מתן יפה, הוא מייסד ארגון כוכבי המדבר, ודיאבל גלבן, הוא בוגר תוכנית החממה למנהיגות מטעם הארגון. שלום לכם. אהלן. אז קודם כל, מתן, מה זה כוכבי המדבר? היום דיאבו גם מנהל, הוא לא רק בוגר. אז גם מנהל. טוב, אז נוסיף את זה, נוסיף את זה לרזומה שכתוב לנו, כן. אז מה זה בעצם כוכבי המדבר? דיאב, סע. כוכבי המדבר זה ארגון שהוקם לפני כ-9-10 שנים, במטרה לפיתוח מנהיגות בדואית צעירה שתחולל את השינוי שכולם מדברים עליו בחברה הבדואית. הארגון הוקם בתור שנת י"ג, שנת שנקראת החממה למנהיגות, שכל שנה לוקחים בין 40-50 צעירים מכלל השבטים, מכלל המשפחות, שמביאים אותם לשנה בתנאי פנימיה, ששם רוכשים כלים של מנהיגות, הרבה מאוד הכנה לאקדמיה ולא מעט עיסוק בזהות האישית של כל אחד ואחד מהמשתתפים. זו שנת הארגון הראשונה. במשך השנים הארגון התפתח, הקים עוד בית ספר תיכון מתיית עד י' ב' ועוד שנת י' ג' לבנות ורשת שלמה שנקראת רשת הבוגרים. ובשנתיים האחרונות מדברים המון על כפר נוער, והיום סוף סוף זה קורה, הולך להיות הטקס של הקמת כפר הנוער. תראה, דיאב, כשאנחנו מדברים בתקופה האחרונה, ולא רק התקופה האחרונה, על הציבור הבדואי, אנחנו מדברים בעיקר על הסרטונים האלה שאנחנו רואים ברשתות החברתיות, על הנסיעה הפרועה, על ירי לתוך בתי קפה, על מפגע שיצא גם ליבר שבע. הרוב המוחלט הם לא כאלה? סליחה על השאלה, מה שנקרא. אני חושב שמיותר לציין שהרוב של החברה הבדואית הם אנשים נורמטיביים שרוצים לחיות בכבוד ורוצים להתפרנס ורוצים להיות חלק מהמרחב המשותף בנגב. האירועים בבאר שבע והאירועים בבית הקפה וכל מה שציינתם קודם כל משפיעים עלינו כחברה בדואית. כן, חשוב לי להגיד, אפילו אנחנו כארגון לקחנו צעד ולא רצינו להיות אדישים לכל האירועים שהזכרת. לאירוע של הדקירה שהיה בבאר שבע, כינסנו רק שבוע לאחרי האירוע, כנס של 350 משתתפים, יהודים וערבים כאחד, במתקנים שלנו של כוכבי המדבר, שבא לדבר על חיים משותפים, ובא להזכיר לכולם שאנחנו כאן ביחד ולא נזוז לשום מקום. וחוץ מזה, האירוע גם שהיה בבית הקפה ברהט, האירוע הזה משפיע קודם כל עלינו כאנשים שרוצים להתפרנס ולחיות בכבוד, שהלכנו לשם והשתתפנו כבוגרים, הלכנו כשליחות של הארגון, כ-30 משתתפים, ובאנו להביע תמיכה בבעל העסק שם, ובאנו להזכיר לכולם שזאת לא הדרך. אפשר לחלוק, אפשר לא להסכים, אבל אלימות היא לא הדרך. מתן, אתה בעצם מייסד הארגון. מה עבר על המגזר הבדואי בשמונה השנים הללו? זאת אומרת, אתה מרגיש שהיעדים מתחילים באמת להתגשם, שמה שאנחנו שומעים בתקשורת, בעיקר כמובן מקרי הקיצון, זאת לא המציאות בפועל? אז אני חושב שאת יודעת, התקשורת באופן כללי היא לא דבר שמביא את המציאות בפועל. היא מביאה דגימות מאוד ספציפיות שהן גם את יודעת, בעוצמה מסוימת, אבל הרוב המוחלט של החברה הבדואית, אני מסכים עם דיאב, זה לא שאין שוליים, כן? יש שוליים וזה נורא וצריך למגר את זה, אבל הרוב המוחלט של החברה הבדואית רוצה, יש להם את אותם חלומות כמו לי ולך ולילדים שלנו. הם רוצים להתפרנס בכבוד ולחיות בכבוד ולהשתלב באקדמיה וכולי, ואני חושב שאנחנו כריבון יש לנו גם אינטרס וגם אחריות להנגיש את הדברים האלו ככל שרק אפשר. הקמפוס שמוקם היום, שבעצם יקרה קמפוס חוסידמן לפיתוח מנהיגות בדואית, הוא אבן דרך דרמטית במסע הזה, כי הוא בעצם מוסד חינוכי שבמדינת ישראל לא נבנה כבר הרבה מאוד שנים, של על עשרות אלפי מטרים רבועים, של מוסד חינוכי טהור, שלוקח צעירים וצעירות מהחברה הבדואית, ונותן להם את ההזדמנויות החינוכיות הכי טובות שאפשר לקבל, בשביל לממש ולהגשים את הפוטנציאל שלהם. ודרך הדבר הזה גם לייצר אנשים כמו דיאב, שבאים ואומרים, אנחנו לוקחים אחריות. כלומר, בסוף, את יודעת, חייב לקרות פה מהלך דו צדדי. אנחנו כמדינה, כריבון, צריכים לבוא ולאפשר ולתת את ההזדמנויות ולהקנות את כל האפשרויות שרק אפשר, בדיוק את אותם הזדמנויות שאני קיבלתי, ולצד זה,
כוחות פנימיים מהחברה הבדואית חייבים לא להתלונן ולא לקטר, אלא לבוא ולהגיד, זה שלנו, אנחנו לוקחים אחריות ורצים עם זה קדימה. ואני חושב שבסיפור הזה יש משהו אחד מאוד פרגמטי, משהו שכל בעיני ישראלי צריך להתחבר אליו באשר הוא, כי נגזר עלינו לחיות כאן יחד, אף אחד לא הולך לשום מקום, העתיד שלנו משותף, אנחנו תלויים אחד בשני, בין אם נרצה ובין אם לא, ואם אנחנו אנשים עם קצת שכל ו... יודעת, פותחים את העיניים, אנחנו צריכים אז להבין שאנחנו צריכים להתחיל לעשות דברים יחד ולבנות כאן עתיד משותף. והערב הזה, הנחת, כמו שאמרנו, הנחת אבן הפינה של כפר הנוער בדואי הראשון. אמת. אז הערב טקס מאוד מאוד גדול, בהשתתפות שר הרווחה ועוד הרבה מאוד אנשים, וכמובן משפחת חוס סידמן שנתנה את מירב הכסף לדבר הזה. וזה אירוע מרגש, כלומר, תהליך תכנוני של 4 שנים מגיע לקיצו, ובעצם הטרקטורים כבר החלו לעבוד לפני שבוע, דרמה גדולה, זה ייבנה שם בית ספר של מעל 700 תלמידים, בשיתוף המשרד החינוך והמנהל החינוך התיישבותי, ובעצם יוקם שם גם פנימייה, כלומר ממש כפר נוער שלא נבנה בישראל כבר עשרות שנים, הולך להיבנות, אז בהחלט אירוע מרגש, מבחינתנו הוא שובר שוויון, ויאפשר לנו לקחת מסה של צעירים וצעירות מהחברה הבדואית, לתת להם את החינוך הטוב ביותר שמדינת ישראל יכולה להציע, ודרך הדבר הזה לראות אותם חוזרים לקהילות שלהם, תופסים עמדות מפתח בדיוק כמו דיאב, ובעצם משנים את הוקטור אליו הולכת כל החברה הבדואית בכללותה. מתן יפה ודיאב אל גלבן, תודה רבה ששוחחת איתנו, נקווה שבאמת המטרות והשאיפות האלה יתגשמו, תודה. אינשאללה, תודה. תודה רבה.